את הצדיקים הדבורים, מאירים, מזריחים, באור תורתם, המרא דאתרא, הגאון הצדיק. בין ערלים קדושים וטהורים, רבי חיים פינטו, כבוד הגאון הצדיק, מאיר בתורתו, במסירותו, בחסדיו, בעצותיו, בחוכמתו שזכה לה, הגאון רבי דוד חנניה פינטו, כבוד הרב רבי יעקב, הערת את נימי נשמתנו בדבריך המוסריים, כבוד האחים המבורכים כולם, הרבנים הגאונים הצדיקים כאן, ראשי ישיבות, ידידי וחביבי ראש המועצה הדתית, רב דן, מוריי ורבותיי, הזמן קצר, המלאכה מרובה מאוד. שלמה המלך אומר, אם אדם רוצה לראות נשים, כבוד בת מלך פנימה, היה שרה אשתך, הנה באוהל. נשים זה צניעות, נשים זה באוהל. אז רוצים לדעת מה גדולת אישה מורמת מעם זאת? אישה צדיקה, אשת חבר, אשת צדיק, קדוש. רוצים לדעת מה מהותה, חוץ ממה ששירתה ושימשה את הקדוש, רבי משה פינטו, האבא זצ"ל, ששמענו שהיה כל כולו בעולמות מירים, דבוק בשני, דבוק, אני ראיתי אותו פעם אחת, צריכתי לראות אותו. פעם אחת, דבוק בשינה, ראיתי אדם שהוא באמת לא היה נמצא בעולם. כך זכיתי באותו הסתכלות שראיתי. אבל שלמה המלך אומר, צריך לעולם הבא תעודות, אישורים. אדם לא נכנס לעולם הבא בלי אישור. צריך אישור, תביא אישור. אישה מגיעה לעולם האמת. גברת, כל הכבוד, היית צדיקה, הכל, שירה. יש לך אישורים? תוכלי להיכנס. יש לך תעודות? תיכנסי. מה התעודות של הצדקת הזאת? אנחנו המומים. אנחנו משתאים בלי עין הרע. איזה תעודות הציגה בעולם העליון. אני מסתכל על התעודות שלה. איזה עוצמה אדירה נמצא בתעודות הללו. איזה אישורים. אומר שלמה המלך, קמו בניה ויאשרוה. הם נותנים את האישורים לעולם העליון של האישה. בעלה יעללה בעולם האמת. ודאי. אבל אישורים כניסה, איזה אישורי כניסה, איזה אישורי, איזה תעודות, תעודות כניסה להיכנס לכל מקום, כל מקום שהיא רוצה להיכנס, היא נכנסת, כל מקום שהיא רוצה להיכנס, פה, ברעננה, בניו יורק, בפריז, בניו יורק, בלוס אנג'לס, בירושלים, באשדוד, כל מקום שהיא רוצה להיכנס בעולם העליון, יש עולם, לא עולם הזה, לא אשדוד של העולם הזה, אשדוד של העולם הבא, אש דוד המלך, שמה, בישיבה של דוד המלך,
בבקשה, תציגי תולדות, בבקשה. הנה הגאון, הנה הצדיק שיבדל החיים ארוכים, רבי חיים, הנה, בבקשה. הנה, את רוצה, יש ישיבת רעננה בעולם העליון, בבקשה, ישיבת ליאור, ישיבת, בבקשה, חכמי ליאור, הנה, בבקשה, הכל יש. בכל מקום, אשקלון, בכל מקום היא קיבלה תעודות להיכנס. רבותיי, למדנו כאן מוסר השכל מהבנים הצדיקים, התעודות הנפלאות, שאנחנו זוכים לראות אותם כבר שנים, אנחנו יונקים גם מהם. כל פעם שאני נפגש עם הגאון בחיים, מספר, מה זה אני יוצא, אני בא הביתה, אני בורק, אני הולך על הישיבה, אני נפגש עם הגאון הצדיק, רבי דוד, מה זה, וכל פעם כשהוא בא, עכשיו כבר, הלוואי, והייתי זוכה עוד יותר, אבל איפה, עד שאני מספיק, אומרים, עד שאני מספיק, תגיד, דוד נמצא פה, איפה כבר נסע, אבל שמעתי עכשיו רק הוא בא, ונסע. דודי חמק, עבר, שם ישמור טוב, ייתן לו את הכוח, את הבריאות, את העוצמה, להמשיך ולהזריח את אור התורה, את החסד והקדושה, ויראת השם דבר. מוריי ורבותיי, אגרא דאספדא, מהו השכר של הספד של אותה צדקת? מה השכר? גלויה, לדלות, יש פירוש, אבל הביאור של בערים, זה דלויה, זה לדלות, דלעים לקחת מפה, דלעים ולפרוט אותם, להתחיל לבצע את הדברים שהצדקת הזאת הייתה רוצה. זהו רבותיי, מה ששמענו פה, כל מילה זה מלדודה, ספורה, מנויה, היא נתנה לנו פה הדרכה, איך להדריך, איך למסור נפש. איך למסור נפש, רבותיי, למסור נפש בשביל הילדים, איך לחנך אותם. בשעה שאמר רבי יעקב, אמר את הביטוי בערבית, חס ושלום שימותו, אבל אתם תלכו לישיבה. אז אמרתי, אין התורה מתקיימת, אלא באדם שממית את עצמו עליה. אם הייתה מוכנה למות, אני מוכנה. אין התורה מתקיימת. זאת התורה, אדם קיימתו. זאת התורה. הבנים הצדיקים האלה, הקדושים שממשיכים את שושלת הקודש עד הקדוש העליון, רבי חיים פינטו. הקדוש, ממשיכים בעוד שושלת למעלה, למעלה, עד דוד המלך. אנחנו ודאי מסתפק, לא יכול לספר ולדבר, כי אני מרגיש שאולי כל המוסיף גורע. תהיה נשמתה צורה בצורה חיים, תמיץ עליכם, על הבנים הקדושים, כל המשפחה. ודאי, עומדת כמליצת יושר שם, כמלאך חלקים, עומדת בשמיים. ועלינו גם כן, שיזכה לעשות משהו, הלוואי ריבונו של עולם. תן לנו את הכוח, את העוצמה, את היכולת, את האפשרויות. להמשיך לגדל, להמשיך ולגדל שמו יתברך, כי זה מה שרצונה, וזה גדלות שמו יתברך. מה שראינו פה, תהיה נשמתה צורה בצורה לחיים.